יש לי חשק לפעמים לצעוק חזק אל העולם על מי את בשבילי ומה שאת נותנת, ויש לך כוח של צבא שלם אחת נגד כולם, זה עושה אותך למה שאת לוחמת. כן, כולנו יודעים שחיילים בשירות סדיר אסור להם להביע את דעות פוליטיות, אלא אם כן זה סגן הרמטכ"ל, כן. כמובן בטקס יום השואה. ועכשיו הרב הצבאי הראשי אייל קרים מדבר על רבנים שמשרתים במילואים. במילואים יש הרבה ביקורת על פקודת השירות המשותף, והרב קרים אמר ננקוט צעדים נגד משרתי מילואים שהתבטאו באופן לא לויאלי. ביקורת עניינית המושמעת בפורום מתאים ובהקשר נכון נחוצה ומועילה תמיד, אבל הצהרות תקשורתיות או השתוללות ברשתות החברתיות פסולה ובלתי מתקבלת. זה אומר שאילפו אותו טוב טוב לפני שקיבלו אותו. מה זה אילפו? דעתי הוא מסתובב עם, כמו עם הקולר שוקר הזה שיש את הבעל על הכלב שלך. אתה קצין בצהל, לא מעניינתי אם אתה הרב הצבאי, מחד, אלוף, אתה לא אומר משפט, ננקוט צעדים נגד משרתי מילואים שהתבטאו באופן לא לויאלי, אלא אם כן אתה התהליך המרכזי בתהליכים שזיהה יאיר גולן, בהפיכת מדינת ישראל לדיקטטורה אפלה משנות ה-30. מדובר על קצינים במילואים, הם אזרחים, אזרחים. תקשיבו, בדמוקרטיות אין וואקום. כשאתה נותן לסגן רמטכ"ל, ורמטכ"ל לקחת את הצבא, להפוך אותו לכלי פוליטי, ולעקר אותו מהערך של היחיד שצריך להיות לו, לנצח מלחמות, מהר מאוד אתה תגיע לקצינים. וכשאתה משתיק אנשים בגלי צה"ל, רק אם מבקרים את הצבא, וזה מה שקורה כרגע בגלי צה"ל, חשוב שהציבור ידע. מה שקורה, אני מצטער, אבל אני חייב להגיד את זה, את לא חייבת להגיב. מה שקורה זה שאתה מקבל גם קצינים בדרגים יותר נמוכים, שמעיזים להגיד שהם ינקטו פעולות נגד אזרחים. חכי, את יודעת מתי הפעם האחרונה שזה קרה, איתמר אוהב את זה. בזמנו היו הפגנות נגד הפרקליט הצבאי הראשי, קראו לו אביחי מנדלבליט, וצהל יצא צהל הוציא הודעה שהוא ידאג לנקוט באמצעים כדי שההפגנות האלה לא יקרו. זהו. כן, ענבל. אני, מבחינתי, זה יש המשך ישיר למה שאמרתי באייטם הקודם. אתה קורא לזה אולף, אבל המערכת קולטת אותו ומבהירה היטב מה היא מצפה ממנו, כמו בית המשפט. לא, לפני שהמערכת קלטה אותו, היה לו את הסיפור ש... היה לו את הסיום מהנפסלין, איזו שאלה הלכתית שואלה על משהו על נוהגי אשת יפה תואר או משהו כזה. חטפת, זה... והצטדק. בבגץ, והוא התנצל כמו שלא התנצלה שפחה על הים. ועכשיו תראו איזה... נכון, היא התנצל, ומאז הוא ממשיך ומשתופף כנראה. אמירה פסיכית לגמרי, לנקוט צעדים נגד מי שהתבטא באופן לא לויאלי על אזרחים. זה נחמד שהרב אייל קרים מרשה לסגני אלופים שלו לאנוס את נשות האויב, אבל לא מרשה להם להתבטא. זה כמובן. אבל אני חייב להגיד משהו. מה הוא מאיים עליהם שהם לא יעשו מילואים? אז כנראה, תראי, יש לי תזה מאוד לא יפה. כל אלה שאומרים שוויון בנטל, וזה הרי בסך הכל מי עושה מילואים? אחד שלא אוהב לא את אשתו, לא את מקום העבודה שלו, או את שניהם. אבל נראה שהרבנים האלה גם לא, כאילו, נהנים נורא במילואים, זה שוט. מה, הרבנים לא אוהבים את הנשים שלהם? איתמר, אני רוצה להחריג את השאלה. זה אולי יש פה איזה... מה הסיפור של רבנים צבאיים בכלל? והאם זה לא כמו תזמורת צה"ל, מקהלת צה"ל וספורטאים מצטייני צה"ל ולהקת חילות הרבנות הצבאית? יכול להיות שאם זה, אם זה מה שאנחנו מקבלים, את האלוף משנה הזה, שמן הסתם היה לוחם אגב. כן, היה לוחם רב שכויות. שהיה לוחם. זה מה שיוצא ממנו בסוף. יש לי תשובה קשה, כי זה לא רק רבנים צבאיים. זה מחלחל גם לעוד כל מיני רבנים, בעוד כל מיני מקומות. גם בשב"ס ראינו כל מיני רבנים כאלה. גם במשטרה רבנים כאלה. זה אגב הראש המפדלניקייה. תבוא, תתאקלם, תגיד מה שרוצים, תמצא חן בעיני כולם. זה שרלואים כאלה. ועם רבנים כאלה, לא צריך רבנים. הם עובדי ציבור, פקידי מדינה, לא רבנים.